איך אנחנו יכולים לשפר את הדרך שבה הפארקינג לא עובד? אוקיי. אוקיי, אז בואו נשפר את זה. אז בואו נעשה... לא צריך לבדוק. מעולה. למעשה אנחנו ראינו, לא את JS, את ה-TS, למעשה ראינו פה שאנחנו אף פעם לא יוצרים person. אנחנו תמיד יצרנו או new student, או new employee. אף פעם לא יצרנו person. זאת אומרת, אין לנו בכלל צורך לייצר אובייקטים עם מחלקת person. אז בואו נעשה את מחלקת person בתור abstract. export, abstract, class person. אנחנו נכריח את המחלקות היורשות שיהיה להם מתודה שאומרת האם הוא אליבל, כל אחת צריכה לבדוק האם הוא אליבל. פארקינג אליג'יביליטי, אחריות. שמחזה סטרי. עכשיו המחלקות היורשות יהיו חייבות למונש את זה. מיד מסיים לנו את זה באדום ואומרנו שהמחלקה הזאת, בגלל שהיא אבסטרקט והיא טוענת היא אקסטנס פרסון, היא חייבת למונש, אחרת אי אפשר יהיה לייצר ממנה מופעים. קוויק פיקס, אימפלימנט, והוסיף לנו את המתודות החסרות. לא, אתם רוצים שנשמור את הגרסה הקודמת גם? אנחנו נסיים את הכל, כך ממש מהר. כן, אני לא יודעת למה. זה בילט אין בסביבה הזאת. זה לא משהו שהכרנו, משהו כזה בילט אין בסביבה של ה-VS Code. אותו דבר במחלקת סטודנט. איפה? פה? רגע. בדיוק, אני לא יודעת למה לא מטריע לי, זה לא בסדר שהוא לא מטריע לי, זה מילא לא יכול היה לעבוד הדבר הזה, חייב להיות אחרון, אני עכשיו על הבאגלה, זה דבר הזה לא יכול להיות. חיפוש של טייפסקריפט, שהוא פספסה את זה. עכשיו נעביר את הלוגיקה. במקום לשאול if p in some sort וכן הלאה, כל מה שאני אצטרך לעשות זה, במקום כל הכל זה, במקום if כל זה, וגם לא צריך הערה הזאת. כבר צריך להגיד זה פי צ'קר יבירי. גם זה אפילו לא צריך. פארקינג לוט, צ'קר יבירי, מקבלת פרסון. בוא נחתוך את כל זה, נשמור את זה מטה, נשים כיס מי שרוצה להיזכר עם זה, וזה.
פארקינג לוט, זה נסגר פה, זה נסגר פה, פארקינג נסגר פה. אנחנו מנסים עכשיו במקום שפארקינג לוט יבדוק לגבי כל בן אדם, אגב שני הפתרונות נכונים, כי לפעמים אתה יכול להגיד, אוקיי, יש לי קלאס פרסון ויש לי קלאס סטודנט, אמפלוי, עכשיו אני רוצה ליצור מחלקת פארקינג לוט, אבל אין לי גישה לקוד של פרסון, אמפלוי וסטודנט. יכול להיות שאנחנו לא מצבים את כל, יכול להיות שאנחנו משתמשים בחלקות שכבר קיימות, מישהו אחר עשה אותם, מישהו אחר כתב אותם. ברור שאנחנו יכולים לרשת מהם ולהוסיף שם את הפונקציונליות הזו, אבל יכול להיות שאנחנו נחליט כן לשים את זה פה. אז זה לא שאחד פתרונות הרבה יותר טוב מהשני, אבל שניהם יש להם את האופי שלהם. אני חושבת שבמקרה הזה זה מרגיש לי שהאחריות צריכה להיות שהפארקינג לוט, כי הפארקינג לוט קובע את המדיניות. ודווקא פרס וסטודנט צריכים להיות מוטרדים ממה המדיניות של הפארקינג לוט. אבל זה כל כך, זה שרירותי לגמרי מה שאמרתי עכשיו. באותה מידה, יכולת גם לטעון למה עדיף שפרסון יהיה מודע לזה, בן אדם צריך לדעת, אם מותר לו, עשו לו, הלוגיק צריכה להיות כמה בפרסון, זה משהו שהוא פר סוג הבן אדם, האם מותר לו ואיך מותר לו, אז אתה יכול גם לטעון טיעונים כנגד, וזה בסדר גמור. לא, לא תמיד עדיף להשתמש קודם גם בפרסון. תמיד עדיף, כן. תמיד עדיף מינימום. אבל אני צריכה לראות את הקוד הזה עכשיו לפרסון. ולאמפלוי, ולסטודנט. אז זה לא מקצר לי, זה רק להעביר את זה למקום אחר. את מה? כלומר, לא לפנות בכלל למחלקה ולשאול אותה. כן, לא לפנות בנוגע לסיקר, לפנות אליה, לא, הייתי עושה שם לא, כי זה כבר מבולגן. וגם ישארו את ההיילי קאפל, אוקיי? את הקאפלים החזק, וגם לא עשינו את זה כלום. אז זה או ללכת עם הגישה הזו, או ללכת עם הגישה הזו, לא הייתי מעורבבת. אז היא נקודה ש... פארקינג אליגיביליטי לא צ'ק. היא נקודה פארקינג אליגיביליטי. וזה ריטיון פשוט. מה שהתחזיר, יחזיר סטרינג. כן. אפשר. אפשר. אני אשאיר את זה בכל זאת ככה. אני לא רוצה לבחרת את זה. כן, הוא רק יחזיר את מה שנתנו לו. צ'ק אליג'יביליטי, הוא לוקח את הפרסון ומחזיר את מה שהפרסון אמר לו. אז מעבירים את הלוגיקה ל... בסטיון כבר עשינו חלק מזה. איז לסטי רוסאדי, פארקינג אליג'יביליטי, אז ריטרן. עכשיו מעבירים לפה את הלוגיקה. אם זה איז לסטי רוסאדי, אז מתחילים כאן עם ל-STR מקבל כלום, ואז איף. יש לו סטיקר. סטודנט, סטיקר, הוא יורש את זה מההורה. If this, נקודה, סטיקר. אם יש סטיקר, או לוגיקה הפוכה. If not, בדיוק. If not, לא, אני חושב לוגיקה הפוכה. אם אין סטיקר, אז פשוט חזיר. Is not eligible. כן, בוא נתן קודם את הפתיחה, נגיד ככה, סטודנט, שם פרטי. סטודנט שמו כך וכך, בהקסש אין. term is not eligible for is not
Luigi Bell to enter a car to the campus. אחרת, יש לו מדבקה, אז בוא נראה אינטרנט יאו. אחרת, תחזיר. קודם כל אנחנו נבדוק עם השנה האחרונה. If not is this is last year of studies. Return STR. עוד, זאת לא השנה האחרונה, אז פשוט מותר לו להיכנס לקמפוס. Is eligible to enter a car to campus. ייתכן שיהיה לנו שורה נוספת, חן בקשן, ואם הוא לא עבר את התנאי הזה, אז S. גם וגם הוא דווקא יכול. Is eligible to enter car to campus, וגם, בעצם הבדיקה הזאת היא באמת יותר טובה. If, לכולם בעצם מותר לעשות את זה, אז לא צריך את זה. מספיק שיש לו סטיקר, הוא יכול להכניס מכונית לקמפוס, ועכשיו אם הוא שנה אחרונה, אם אין לו סטיקר, אז פשוט תסיים כאן. אחרת, תוסיף שמותר לו להיכנס לקמפוס לכל הפחות, כי יש לו סטיקר. אם בנוסף לזה, זו שנת הלימוד האחרונה. סיימנו כבר לפני הפסקה. אז אם זו השנה האחרונה, אז גם מוסיפים לסטרינג שלנו. ובסוף פשוט מחזיר את ה-SER. מה? באיזה? Is eligible to park in. כן, מקלדת זאת מאוד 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 קשה. Is eligible to park in the covered parking lot. יופי, זהו, נראה בסדר. זאת אומרת שלא לחצים בכלל את הדברים האלה. שזה דיזיין טוב מאוד, עדיף כמה שיותר דבר פרייבט. יופי, ממשיכים אמפלוי. אתה רוצה לבדוק אם עשנו משהו? כנראה שלא, אין כאן יותר מקוד. אמפלוי, זה לא צריך את הגט הזה.
זיהיתי שיש לי כאן משהו שאני עושה לו copy-paste. ברגע שקרה דבר כזה, זה אומר מיידית להעביר את זה למעלה. אמפלואי, סטודנט, מה יהיה בשניהם בפארקינג אליג'יביליטי? אני אתור סטרינג, ובשני המקרים, כל החלק הזה הוא אותו דבר. כן, נזרק רגע. בואו נתחיל אחד אחד. הדבר הזה בטוח הולך להורי. וכאן זה יהיה ל-STR, מקבל. יש לי עכשיו שתי אפשרויות. או שאני אעביר את הפעילות אל ההורי, וכאן יחליט שאני דורס את המתודה, או שאני אשאיר אותה אבסטרקט, ואז יחייב כל המחלקות היורשות לממש את זה. אולי זה שווה להשאיר פה את כפילות. כי זה לא עד כדי כך הרבה קוד, זה סך הכל זה. שורה אחת של קוד עשיתי לקופי פייסט, ומה שאנחנו מנסים להימנע ממנו ככל האפשר, אבל... כן, לאמפלואי, אבל במקרה הזה זה לא מספיק בשביל להצדיק את זה שאנחנו נאבד את הביטחון שנתנו לנו אבסטרקט, שמכריח את כל המחלקות היורשות לממש את המתודה. אז אנחנו נשארים עם המימוש הזה. עכשיו, if זה יהיה מאוד דומה לזה. if not this sticker, פשוט מחזירים את זה, זה יהיה בדיוק אותו דבר, else. is eligible to enter a car to campus, וזה גם נכון, וכאן אנחנו רק צריכים לבדוק if this is senior at least one year. וזהו, סיימנו. אז העברנו את הבדיקה לתוך המחלקות עצמם, באפלואי אנחנו בודקים אם הוא מספיק סיניור, ואנחנו בודקים את הפארקינג אליביליטי, מחזירים את הזכויות בסטודנט, אותו דבר, בודקים בפנים, אם זה last year of studies, לא צריכים יותר את המתודות גט האלה, בשום מקום משתמשים בהם, פארקינג אליביליטי, מחזירה את הזכויות של סטודנט, ונראה שהכל יעבוד בדיוק כמו מקדם. מחלקת פארקינג לא, פשוט מחזירה את מה שתחזיר לה, יחזיר לה המתודה ממחלקה של אותו פרסון שאנחנו מנסים להפעיל את זה. כל הקוד הזה מחקנו אותו מכאן. נשארנו עם קוד קומפקטי מאוד. נבדוק רק שלא פגענו בשום דבר, שהכל עובד. ונראה בסדר גמור. לגבי כל אחד, אנחנו רואים. וזה נראה בסדר גמור. זהו. אז בזה אנחנו מסיימים את פתרון התרגיל הזה.
גדול. כל מה שלמדנו בתרגיל הזה, זה מה שאנחנו עושים רק במתקציב. יהיה עוד דברים, כן. אנחנו עם הזמן, תוך כדי שאנחנו מתכנתים בריאקט, באנגולר, בכל דברים שאנחנו נלמד בהמשך, אז אנחנו תוך כדי נתקל בהמון סיטואציות, ויהיה לנו עוד דברים, עוד טיפים ודברים שאנחנו נלמד תוך כדי. זהו, שמתי לכם, טייפסקריפט, קלאס 4. טוב, אתם עוד לא ראיתם בכלל אינטרפייס, נכון? לא דיברנו בכלל על אינטרפייס, לא הזכרנו דאפי. אז בואו נראה רגע מה זה אינטרפייס, וזה יהיה הנושא האחרון שלנו, לפני שאנחנו מתחילים ריאקט. כן. אינטרפייס, למעשה, זה פשוט מחלקה אבסטרקטית שאסור לשים בה בכלל שום מימושים. זה הכל, כזה פשוט. זה הכל. אני מכתיבה, אינטרפייס, זה מחלקה אבסטרקטית שאסור לשים בה בכלל מימושים. זוכרים את החבורה שלנו של הקרקטרס של משחק? עכשיו אנחנו נממש אותם עם אינטרפייס. כדי לסמן את זה שדובר פה באינטרפייס, אני אתחיל את השם שלו עם האות I. I, character, TS. I, warrior, TS. כן. אנחנו עושה את זה לחוד. זה גם מזיק לכם תרגול ולראות את זה עוד פעם. I, character, I, warrior, I, dragon. לא, dragon הוא לא יהיה אינטרפייס. דרגון, זוכרים שדרגון לא היה מחלקה פרקטית? וכל ה-Warriors הספציפיים? סיימנו עם האינדקס HTML, זה כל מה שאנחנו רוצים לעשות, רק לקשר אותו לאינדקס JS. אפשר לסגור את כל הקצים, להתחיל את הפרויקט כפרויקט של TypeScript. ניקח את הטרמינל ונקליד TypeScript Compiler, מינוס מינוס, init. ייווצר לנו הקובץ איחולים או קונפיגורציה של TypeScript. אנחנו מוודאים שיש לנו פה ES2016, ואת זה אנחנו עוברים להערה. אנחנו רוצים שכל הקבצי JS ייכנסו לתוך תיקיית ה-Destination שלנו, לכן אנחנו מגדירים כאן שה-Out Here היא Best.
בזה סיימנו. ה-outputs, כן, ה-outputs דירקטורי. זה קיצור של ה-outputs דירקטורי. לאן לעשות את הפלט של הקבטים שהוא מייצר. אנחנו מרצים את ה-Tapsuit Compiler, PSC Miswatch. וקיבלנו את כל קבוצי ה-JS, יופי, אפשר להתיק. אנחנו מתחילים עם I-Character. Export, הפעם אנחנו לא נכתוב קלאס, אלא פשוט נרשום את המילה Interface. I-Character, אנחנו קוראים לה. ויש לה נעים. רגע, אפשר לעשות את זה בעצם. כן, אי אפשר לעשות את זה פה. את המחלות יצטרכו להדיר את זה. אז יש לנו את ה-name ויש לנו את ה-level. איזה דרגה הוא? את זה אנחנו רוצים שיהיה לכל הדמויות במשחק. לדרקונים יש שם ו-level, ל-warriors יש שם ו-level. אנחנו רוצים שיהיה את זה בכל מקרה לכל הדמויות במשחק. אנחנו רוצים שתהיה מתודה בכל הדמויות במשחק שהם ידעו לזוז. אז נקרא animate. animate void. אסור לי לשים פה שום מימושים. בגלל שהחלטתי לעבוד עם אינטרפייס, אסור לי לשים פה בכלל מימושים. נתחיל עם דרגון. דרגון הוא פשוט קלאס, הוא נשאר קלאס, אז אין כאן שום הבדל, רק שאנחנו רוצים להגיד שהוא יורש מקרקטר. במקום רשת אנחנו אומרים implements, במקום extends implements. בואו נראה רגע איך זה השפיע עלינו. עדיין אנחנו צריכים לממש את כל המתודות. במקום להשאיר את זה כתוב אצל ההורה, זה כתב את זה גם אצלנו. בגלל שהורדתי את זה דרגה פרייבט, זה בעיה לשים את זה בורא. אז אני צריכה להחליט ככה. רגע, לא, זו בעיה, כי לא קראתי לזה נעים. הכל בסדר. אני רק צריכה, חייבת לשים כאן את המתודות גט. אני התחייבתי אצל ההורא שיהיה משהו כזה, יהיה פרופרטי שקוראים לו נעים. כרגע זה בסדר גמור, בגלל שאם מישהו ינסה להגיד, ליצור דרגון D, דרגון D1, ולהגיד D1.name, הוא יקבל מענה, אז הכל בסדר. נכון. אם לו זה היה, נניח שכאן זה לא היה אינטרפייס, נניח שכאן זה היה אבסטרקט קלאס, אז אלה לא היו בכלל מתווספים לי לפה. הם פשוט נשארים אבסטרקט קלאס, ואתה יורש אותם. באינטרפייס אני חייב להוסיף.
תופס, אין לו מימושים לכלום. חייבים לממש בעצמנו הכל. וורייר הוא עדיין וורייר, יהיה עדיין אינטרפייס. ברגע שאנחנו נגיד כאן שהוא implements את iCharter, אם נעוד על זה, רגע, נסנדר רגע, סייב. אינטרפייס רלישן, קינות הבא, implements, קלאוס. אוקיי, כי הוא לא implements. אנחנו לא רוצים שזה, אנחנו לא רוצים לייתר אובייקטים במחלקת iWarrior, אז הוא לא implements, הוא extends. extends אומר, גם אני רוצה להיות אינטרפייס, אני רוצה להרחיב אינטרפייס שכבר קיים. זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי את כל מה שיהיה באינטרפייס הזה, את כל הדברים האלה, כאילו עשיתי להם copy-paste, אני רוצה שיהיה לי אותם גם כן כאן, אבל אני רוצה להוסיף עוד דברים. אז כאן אנחנו מוסיפים רק את go to train. כרגע נמחק משהו. היה מסומן משהו שנמחק. go to train, נכון, תודה, void. זהו. עכשיו כשאנחנו נעשה את המחלקות שמממשות את אינטרפייס וורייר, הם יצטרכו לממש גם את הדברים שהוגדרו בקרקטר וגם את הדברים של וורייר. כרגיל, export, class, ninja, וורייר, עד כאן זה רגיל לגמרי. עכשיו אנחנו מוסיפים, extends, לא סליחה, implement, זה אינטרפייס, implement, I, וורייר. עכשיו תראו איך הוא יוסיף לי את הכל, תסתכלו. אני עומד על הדבר הזה, ה-Ninja Warrior, הוא אומר לי, class Ninja Warrior, incorrectly implements interface iWarrior. Type Ninja Warrior is missing the following properties from type iWarrior. ותראו איך יש פה גם את הדברים ש-iWarrior קיבל מ-iCharacter, שלושת אלה. ובנוסף, את מה שהוא הגדיר בעצמו, go to train. Quick fix, הוסיף את הכל, כולל השדות. וזה מאוד חשוב לשים לב לזה. זה ההבדל למעשה בין abstract class לבין interface. פה הוא פשוט מוסיף לי את השדות גם במחלקות הממשות. כי interface הוא רק הגדרה. הוא לא נותן לנו לייצר שום דבר. אנחנו מחליפים את זה ל-private underscore name, private underscore level. נעשה את זה קודם קונסטרקטור. הקונסטרקטור יקבל name ו-level. נעשה רגע מתוך... סליחה רגע.